אז אשר, השם יחבטו בשנותיך בנעימים, שלח לי דבר מדהים, וזו גם אחת מן הראיות שאנו חיים על ארץ מישורית, ובוודאי אנחנו לא חיים על גלובוס, זה ודאי, והראיה היא כזאת. ליקוטי מוהר"ן, ח"ב, בסוף הפרק, כותב ככה, הגן עדן והגהינם, הם בזה העולם ממש. רבי נחמן מברסלב כותב ומודיע, שגן עדן וגיהנום נמצאים בעולם הזה ממש. שהוא כותב את המילה ממש, למה כותב כך? אשר? היה אבא אמינה לבוא ולהגיד, אם רבי נחמן היה אומר, גן עדן והגיהנום הם בזה העולם, מה היית יכול לבוא ולהגיד? יש מצב שלא. רעיוני כזה, בזה העולם, רוחני, מופשט, כאילו, שתצא, יבואו רבנים עכשיו יבינו סברות, יגידו, לא, הוא לא התכוון לזה, הוא התכוון שהיא תיפרד נשמתך, אז זה פה בעולם הזה, ואתם יודעים, תירוצים של כל האלה שמקימים אולפנים, והם עושים כל מיני רעש, סתם רעש עושים, ובסוף כל הדברים שלהם ירדו לטמיון, והם חושבים שהם נמצאים תחת מיקרופון מסך ירוק מאחורה, נגמר הסיפור, והם ניצחו את כולם, כבר מראש שמו להם את המטרה. אבל זה לא. מה כן? אומר, מה זה ממש? ממש, מה זה נדב? ממש, בלי דמיונות. גן עדן וגיהנום, מה שכתוב בתורה, מה שמובא בנביאים, זה פה בעולם הזה. קיים, שריר ונמצא. פה ממשי, יפה, ממש, נוגע בזה. עכשיו אני שואל שאלה פשוטה מתן. לפי המודל ההליוצנטרי של הכופרים, של הישועים, איפה גן עדן וגיהנם נמצא? לא, בעולם הזה ממש. לא, אצלם, לא אצלם. לא משנה, בעולם הזה ממש. מי שמאמין במודל ההליוצנטרי, מהו? הוא קודם כל כופר בחז"ל, א'. דבר שני, הוא לא יכול להסתדר עם הדברים האלה, ומי כותב ככה אשר? הרמב"ן. הבן איש חיים הביא אותו. שמה בסובי הרמב"ן? גן עדן זה בעולם הזה ממש. זאת אומרת, בשטח הזה שאתם יוצאים עכשיו ליבנה אחרי השיעור, אתם תיסעו באוטו, תדעו לכם עם האוטו הזה, אפשר להגיע לגן עדן וגיהנום. Our level earth plane is the Achilles heel of the New World Order. This subject, supposedly the most ridiculous of all conspiracy theories, mocked and ridiculed for centuries as being an ignorant, unscientific worldview, is actually one of the most easily demonstrable and empirically evidenced facts of reality. When humanity finally wakes up to the truth of our level plane Earth, it will usher in a veritable new age of enlightenment, a renaissance of common sense, and an opportunity to finally and forever expose and expunge these deceivers among us. Truth. It is singular and eternal. Truth has always been here, among us, and it will always be here. It is our perception that must be aligned with it. ברוסיה עשו חפירות 12 קילומטר, לא יכלו לחפור. עשו חפירות באיזה מקום. כן. וממש, נראה ירדו כמה קילומטרים טובים באדמה, ושמעו קולות של גיהנום. כאילו אנשים צורכו, כאילו ששליטו את זה, לא? זה סרטן מטורף. כן, אז מה שהם חפרו, ממש שומעים כאילו רוחות. לא משנה, בוא נגיד והם חפרו והם שמעו,
בוא נגיד הם חפרו והם שמעו, ייתכן ויש דבר כזה, אבל יש לגיהנום פתחים. כמה פתחים יש לגיהנום? 7, לא? תכף אנחנו נראה. בואו נראה. הפתחים הם לא שמה. אומר רבי נחמן מברסלב, אחי אפשר לבוא שם, מחמת הקרירות שבצד צפון ודרום. מסתדר בדיוק עם הארץ השטוחה. אי אפשר להגיע לגן עדן וגיהנום, למה? קר, לא קור רגיל, לא קור של הרי קפקז של 70, מינוס 60. באמת, בהרי קפקז, חמיס סיפר לי, מינוס 50 מעלות. איך מתניעים את האוטו בבוקר? אתם לא יודעים איך מתניעים? אף אחד פה לא יודע? מה, לא יודעים? לא באמת. לא, לוקחים פוך, 3 פוחים, על המנוע, שמים על המנוע, חצי שעה 40 דקות, מכסים אותו, רק אחרי זה יוכל להתניע, חמיס סיפר לי. אתה לא יכול להתניע אותו בדרך אחרת, מינוס 40. זה עוד אפשר לבוא. משמע, לפי רבי נחמן מברסלב, הקור הזה, בשביל להגיע לגן עדן וגיהנום, הקור הזה זה משהו מינוס 200, מינוס 250 מעלות, שבוא נגיד באיזה טמפרטורה, מה הקרח כבר הופך להיות מים? 180, 200, 300, לא יודע איך מים קרים, איך זה נקרא? זה קרח קר. בוא נגיד, לא, קרח יבש לא דיברתי. יש קרח שהוא נוזלי הופך להיות, הוא כבר יותר קר מקרח יבש. יש איזה מעלות לזה, כמה מעלות זה? חנקן נוזלי, כמה מעלות מגיע? בוא נגיד קרח יבש 150 מעלות, יש ברירה יכולה לעמוד במצב כזה? אתה יש לך כפו, עכשיו אנחנו נצא מהשיעור, אתה יהיה לך 14 מעלות בחוץ, אתה קופא, אתה אומר זה קר, תדליקו מסגן. מה זה, היה חם, פתאום קר לי. בסדר, לא דבר עליך, מתן, אתה חם לך. עזוב. אבל אתה אומר, קר לי. מה אתה קר לך? מינוס 50, מינוס 70, מינוס 150. בוא נכניס לך למקרר, מינוס 2, 3 של עופות, תראה 5 דקות אתה קפוא. יש אנשים נסגרו במקררים כאלה, שמרחם, מתו. אז רבי נחמן מברסלב אומר, שאי אפשר להגיע לשם, למה? לא בגלל שבמציאות הגשמית אי אפשר, אפשר. רק אתה תעמוד מול קור שלא תוכל להתמודד. בסדר? אז אני שואל, במודל ההליוצנטרי שהכופרים מאמינים בו, ומה שמלמדים אותנו היום, ואת הילדים שלנו, איפה זה קיים? איפה זה? איפה? על כל הגלובוס הזה תראה לי, איפה זה נמצא? חכו, רק התחלנו עם הקושיה. הנה ידוע כי מה שלימדונו עניין הגלובוס, זה כבר יהיה כתוב בספר בעזרת השם, הוא שקר גס וגמור של ראשי אומות העולם, שידוע שגן עדן וגיהנום בעולם הזה. ומה שכתב רבנו נחמן ממש, הוא לדחות את מי שהיה אומר בדעתו שאינו מתכוון למציאות ממש. וכן אמרו חז"ל, מה אמרו חז"ל? בתענית, גמרא ארוחה, י' עמוד א', תנו רבנן, ארץ מצרים, אביה 400 פרסה על 400 פרסה. כמה זה 400 פרסה? 400 פרסה? כל פרסה, גמרא פסחים צדיק ד' עמוד א', כל פרסה 4 מיל. 4 מיל זה 4 קילומטר. היעבץ כותב במקום שהפרסה שבתלמוד זה כמו חצי פרסה שלנו. אז הוא לא כל כך מסכים זה שזה 1,600 קילומטר על 1,600 קילומטר, אלא בוא נגיד 400 קילומטר על 400 קילומטר זה ארץ מצרים. בסדר? וכל גודל של מצרים הוא 1/60 של כוש. ארץ כוש, אם תיקח את הגודל שלה, היא פי 60 ממצרים. לא, תעשה את זה, 400 קילומטר, 400 קילומטר כפול 60, 24,000 קילומטר. למה? כפול 60. מה? 400 קילומטר. 400 קילומטר. כפול 60, כמה זה יוצא? 24,000 קילומטר, זה גודל של ארץ כוש. תקשיבו טוב. וכוש, 1/60 מגודל של העולם. אתם שומעים? כן, מידות של כדור הארץ. כוש, 1/60 מהגודל של העולם. תעשה 60, כפול 24, כמה זה יוצא? אז העולם הזה שמחרטטים אותנו שאנחנו נמצאים בו וזה גלובוס, זה שקר גמור. העולם הזה הוא גדול פי כמה וכמה. תבינו, אנחנו גדלנו על שקר. הוטמע בנו שקר, אפשר לצאת מזה. תשמע עכשיו. ועולם, כל העולם, 1/60 בגן.
כל העולם 1 מ-60 בגן. תעשו עכשיו את החשבון, רגע. 70 מיליון קילומטר. וגן 1 מ-60 לעדן. איפה גן עדן היה נמצא? עדן זה בוא נגיד עיר. איפה הגן היה נמצא של עדן? במזרח. שכחת? קדמה? התורה אומרת קדמה. קדמה בתורה זה מזרח. בצד מזרח. גן מקדם, נכון? יפה. אז זאת אומרת, המקום הזה שבגן, הוא היה 1 מ-60 של עדן. בסדר? ועדן 1 מ-60 לגהינם. יוצא שהכל שם בתוך הגהינם. ויוצא שהכל בעולם הזה. עכשיו, כל אלה שמאמינים במודל ההליוצנטרי, עכשיו, אלה האחרונים שבאים והם גדלו על הכדור המתגלגל, אז מה הם מסבירים? זה הכל רוחנים וגשמיים. רבי נחמן אומר שלא. מה הם רצו? הם רצו להתאים עם מה שהם גדלו את מה שחז"ל אמרו. זה טעות בלימוד. עכשיו תבוא תגיד, מאיפה יש לך ראיה? תראה לי תמונות. בוא תראה לי את התמונות. עד עכשיו כל התמונות שהראית לי מזויפות ומפוברקות. אחד. אין תמונה אחת אמיתית. הם גם מודים. והם מודים בזה שהכל פוטושופ. אז אתה רוצה שאני אראה לך תמונות? איזה תמונות אתה רוצה? One of the more bizarre and confusing questions frequently asked by globe believers is, why are there no photographs showing a flat Earth? What they mean by this is, why are there no photographs taken from outer space which show the entire flat Earth in one frame, similar to how NASA images show the entire globe Earth? To begin with, we do not pretend to know how far our Earth plane extends outwards, whether it terminates with an edge, some kind of barrier, or reaches out into infinity. So when globe believers ask this question, they are making an assumption that the flat Earth is just some object floating in space, similar to the way NASA presents the globe. There are many cartoon depictions of such silly flat Earths floating in space, put out by the farcical gatekeepers at the Flat Earth Society and others, but these images do not represent the claims of genuine globe skeptics. We simply posit that through objective and empirical means, the Earth is demonstrably a stationary level plane devoid of any curvature, which proves the prevailing globe Earth theory to be scientifically impossible. The question, why are there no photographs of the flat Earth, is truly bizarre and confusing, because literally every photograph ever taken of the Earth shows a perfectly flat horizon extending outwards in all directions without the slightest bit of curvature or globularity. The only exceptions to this are trick photography in the form of fisheye lenses, like the ones used by GoPro, or CGI composites, like the ones created by NASA. All actual photographs, taken with non-fisheye lenses, show the Earth to be a level plane. Even at the highest altitudes reached by amateur rockets and balloons, where hundreds of miles can be seen in all directions, the horizon remains flat and rises to the eye of the observer, a physical impossibility on a globe of given proportions, which requires an apparent and easily visible curvature drop even at ground level. A much better and more pertinent question ball believers should be asking themselves is, why are there no actual photographs of the globe? NASA admits on their own website that their pictures of Earth from space are composite images and not photographs. NASA artist and lead blue marble designer Robert Simmons described on live radio the process by which NASA fakes these CGI images, going as far as to say they are photoshopped because they have to be. Even a cursory glance at these obviously doctored pictures should raise suspicion. Comparing them side by side, they all look completely different, with varying shapes and sizes of land masses, randomly colored earth and water, and often using the same copy and pasted sets of clouds. Computer enhancements done on images of the globe taken during the fake moon landings even reveal clear rectangular artifacts around the Earth, proving them to be composites. So for all the globe zealots out there wondering why there are no photographs of the flat Earth,
I recommend reflecting on the fact that actually every photograph ever taken does show a perfectly flat Earth, and for them to direct that same skepticism and curiosity towards finding out why in reality there are no genuine photographs of the globe. אני אומר לך, חז"ל אומרים לך שאתה חי במקום כזה ענק. מה מתן? יותר מ5 מיליארד קילומטר. מה זה משנה כמה? מה זה משנה? יש... מה זה משנה? ברוך השם. כן. אני לא יודע, אבל זה אומר שזאת לא חיה על גלובוס. יש שטחים ויש עוד מקומות שלא רוצים לגלות לנו אותם. מפני כל מיני סיבות. והם יודעים אותם. אני לא יודע אם יכולים לצאת לשם או לא, אבל הם יודעים. הם מסתירים. זאת אומרת, הם כלו אותנו בתוך דבר עגול. So, yeah, but right why there. do they want us to think that it's not flat then? Why would they want us to think that we spin and all Got that it. stuff? Good question. Best question ever. So the answer is, yeah, the answer is it's all about control. When you wake up to the truth, they lose control because they want us to think that we are random specks flying through an infinite universe where an asteroid could take us out in a godless or distant god at best universe where, you know, you're out of control. You're spinning in 4 different directions at once. And you're afraid of everything from nuclear bombs to, you know, viruses to running out of food, running out of water. All of that is nonsense, as you guys know. It's all nonsense. So instead of feeling out of control, spinning out of control, where you're helpless and living in fear, they don't want you to know that you're at the center of creation, that this place was created for us, that we're having a physical experience here in this realm, and that nobody has dominion over you. Imagine if everyone woke up tomorrow and said, I don't believe anything the CDC says or the government says, and I'm not going to listen to them anymore. Well, they're gone. They're done. They have zero power. The only power that they have is in your head. I agree, I agree with that too. They don't want you to know that you have God-given free will, right? And nobody can break that. But they can trick you. And the thing is, I think there's rules. The rules are they kind of always have to tell you the truth. So they tell us the truth. They tell us the truth all the time. All these mistakes that NASA makes, they're just showing us how ridiculous the things are. I always say that. And they you know, there's mainstream articles. Look on the CDC website. They talk about the number of deaths. Go look at the VAERS report. You know, I think it's 4,000 people have died in the United States, and that's probably only 1% of the truth. Right? So they're always telling us that way. They're like, oh, we told you, you know. So you're saying the overall plan is to keep us in this flat Earth because they're manipulating their control? Because keep us in this globe. You're getting it backwards. Who's watching us in the dome? Who's above the dome? If I said you guys can no longer leave Atlanta, which we're almost getting to that point, you wouldn't be happy. No matter how big the fence is, humans aren't happy. So instead of putting a fence around us, when they abolished slavery, they just included everyone in slavery, and they put a fence around us, which is the globe. It's a prison for your mind. יפה מאוד. לא, משולש ברמודה זה לא שם. משולש ברמודה זה תכסיס שכל החלליות ינחתו במשולש ברמודה, כי הם יוצאות מפלורידה, החלליות. האופק, 13, האופקים שלא מגיעים... הרי מה זה האופק? האופק זה הסוף, נכון? רואים ישר. כל האופקים האלה, אז שבפלורידה הם מטיסים את החלליות, את צ'לנג'ר וכל אלה, אז הם עושים ככה, למשולש ברמודה, נוחתים שם איזה ספינה, לקחת אותם הביתה שלום, וכל האמריקאים, שמחים ומאושרים בחולצות של נאסא, איזה אושר, והמדינה שלנו, וואו, ולוויינים ונוסעים. חר, כן, בארץ זה היה, ברור. צריך שזה יחזור לארץ, מה יתנו אותם מארצות הברית? אתה יודעת למה הם עושים ככה? האופק 13 צריך להיות ככה. אם לא, זה ייתקע ברקיע. איפה יש לוויינים? איפה יש לוויינים? יש את התחנה של יס, נכון? הלוויין של יס. למה הוא מכוון לפה? למה הוא לא מכוון ללוויין? בגלל הזווית, אם אנחנו על כדור, אז יש הרי כאילו, יש את הקווים של הנשור, את כל ה... כן, כן, אז רגע, כמה לוויינים יש בחלל? אני לא יודעת. לא יודעת? 4,970. את יודעת את זה? 4,970. יש לנו כאילו, זה פסולת חלל, זה מתנגשים. כל פעם מתנגשים, כן. אז כמה יש? אז מה, מתנגשים? איך הם מתנגשים? מה, יש את המסלול קבוע? זה פסולת מינה, תראי איזה חרטוט. אז למה הצלחת של יס לא מוטט בצורה כזאת? הרי צריך לקלוט את מה שלמעלה, הרי כל פעם הוא משדר מלמעלה, לוויינים. לא רק של יס, כל האמצעי ריגול, כל זה צלחות,
כולם תמיד בזווית כזאת. למה? כי כל הרשתות תקשורת, כל מה שיש לך טלפון, זה הכל באמצעות אנטנות. איך עושים איכון של שב"כ? 3 אנטנות סוגרות. 1, 2, 3 משולש סוגר. אי אפשר לעשות איכון עם 2 אנטנות. את צריכה שיהיה משולש, סגור. זאת אומרת, האיכון לא בא בעקבות לוויין. גם אלה שאומרים... שמה? לאן הם הולכים? נגיד את העשייה אבל אבא שלי עבד שם. יפה. הוא בעצם שיגר לוויין. נכון, לא שיגר, רק הם חזרו לאותו מקום. שיגר, חזר. תראי את הלוויין, אופק 13. אופק 13, רק תראי את הסרטון. אופק 13, עושה ככה. נעלם הסרטון, חוזר לאותו מקום. מה זה לא חוזר? מה לא הבנת? פשוט נופל עליהם? מטוס שטס לארצות הברית, הוא טס לחלל או טס לארצות הברית? יפה. אופק 13 שהוא טס, חוזר לאותו מקום. מקבלים אותו באיזשהו מקום אחר. הצגה. כן. אין לוויינים בשמיים, יש לוויינים בבלון אוויר, לכן נאסא, את יכולה לבדוק, נאסא הם הצרכנים של בלון, של גז אליום הכי גדולים בעולם. למה אתם צריכים עם כל הטכנולוגיה שלכם חומר בעירה וכו' ויש לכם לוויינים? למה אתם צריכים לקנות גז אליום? את יודעת כמה עולה גז אליום? הוא יקר. הם הצרכנים מספר 1. למה אתם קונים? כי הם שמים חלק מהלוויינים על בלוני אוויר. הם מודים בזה. תראי סרטונים. גם הטלסקופ חלד שלהם נמצא על מטוס בכלל. כן, עכשיו הקטע שהטלסקופ שלהם מצלם איזה כוכב ב10 מיליון שנות אור, אבל אין להם תמונה אחת אמיתית של כדור הארץ. אחת. אם תמציא לי תמונה אחת... אין יצאו. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ויעש אלוהים את הרקיע. ויבדל אלוהים בין המים אשר מתחת המים אשר ויחן. פסוקים מפורשים שכחו אותם. הלכו לראשונים, הלכו לאחרונים, לראשונים. תנ"ך. כל התנ"ך לא נאמר כדור. פעם אחת נאמר כדור. שהתנ"ך יודע להגיד כדור, הוא אומר כדור. ישעיהו. אבל שהוא אומר ארץ. מכדור אל ארץ הוא אומר. אבל לא אומר כדור הארץ. תבוא תגיד מה, לא, אין כדור בתנ"ך, כתוב כדור בתנ"ך, פעם אחת. איך שכתוב שם, כצנוף. צנופך ככדור אל ארץ רחבה. אל ארץ רחבת ידיים, ככדור, כמו שכדור מתגלגל על הארץ, משהו שם יש איזה משל. אבל, עם נבוכדנצר, אבל בסופו של דבר, המקום שאנו חיים עליו נקרא ארץ. בסדר? אז זה שתדעו, ויש אומרים גיהינום אין לה שיעור, ויש אומרים עדן אין לה שיעור. לא יודעים לשער אותה. ככה הגמרא בתענית. והנה מתוך דבריהם למדנו, כי מה שמלמדים היום את הגלובוס בבתי ספר, ונכנס הדבר בתלמודי תורה לצערנו, הדבר הזה הינו שקר גס של רשעי אומות העולם, אשר מטרתם העיקרית היא להכניס כפירה בלב היהודים ובלב העולם. ורבים אינם מבינים את המשמעות הזו, וגודלים ומגדלים את ילדם על שקר. כיצד ניתן ללמד על בשקר את המקום שאתה חי בו? זה המקום של השם יתברך, יא ריבונו של עולם. כיצד ניתן לחיות בשקר הסותר את כל מעשה בריאת העולם, אני שואל. ראשי אומות העולם אומרים לנו שאנו מסתובבים ב4 מהירויות שונות. שלמה המלך אומר וצועק, והארץ לעולם עומדת. מי צודק, מי טועה? שלמה המלך צודק. ואמרו בתלמוד בבלי, תנן, כמאן דאמר מציון נברא העולם. דתניא רבי אליעזר אומר, מסכת יומא נ"ד עמוד ב', עולם מאמצעיתו נברא, שנאמר בצקת עפר למוצק ורגבים ידבקו. רבי יהושע אומר, תשמעו טוב, עולם מן הצדדים נברא. איפה יש בכדור צדדים? איפה יש בכדור צד? עולם... למה להגיד לך? בכדור שלהם יש. הוא אגס, לא הוא אגס. כן. עולם מן הצדדים נברא, שנאמר כי לשלג יאמר הווה ארץ. השלג שהיה בסוף כל הארץ, הקדוש ברוך הוא אמר לו אתה תהפוך להיות ארץ. כתוב מפורש באיוב. כי לשלג יאמר הווה ארץ, וגשם מטר וגשם מטרות וזו. רבי יצחק אמר אבן ירא הקדוש ברוך הוא בים, ממנו נשתת העולם, שנאמר על מה אדני הידבו וכו' וכו'. מכל אלה אתה רואה שאין כדור. ארץ. לכן...
מכאן? אז איך מזה הבנת שאי אפשר לצאת מכאן? יש רקיע. הקדוש ברוך הוא תחם את העולם ברקיע. ויעש רקיע ויחן. מה זה רקיע? מה זה רקיע? מה זה שמיים? שם יש מים למעלה. לכן הילרי קלינטון אומרת, אנחנו לא מצליחים לשבור את הרקיע. כמה אנחנו מנסים? לא מצליחים לשבור. לא מצליחים לשבור. השם יעזור. הכוכבים, זה מעבר לרקיע. תגיד, אם אני אשים מזכוכית, אני אשים שם דלת. לא תראי את הדלת? אני אראה, ברור. אז מה קשור? אם את רואה משהו מעבר לזה, זה אומר שאת יכולה להגיע? והמים האלה זזים? מה? המים האלה זזים או שהם סטטיים? אני לא יודע אם זזים או סטטיים, אני יודע שכל הרקיע מסתובב. אבל אם את מתקרבת עם מצלמה, אם את מתקרבת עם מצלמה פי 1000 לכוכבים, את תראי מטושטש. The people must know. The people have to know. We come from this big bang and fluffy puffy pixie fairy dust and unicorn farts, and all of a sudden consciousness just came out of that. No, it was designed. It's not an accident. Everything according to their bogus Darwinian theory of evolution, lie. NASA is a corporation, and they are the same people who run Disney. In fact, they are very, very similar, because what they do is they entertain people. They're not teaching people. They don't want people to know the truth about the cosmos. They're entertaining them with CGI images. Every image you see, image, not photo, every single one of them, all of those are computer-generated images. They are not photos. Everyone you see on Google is a CGI image. It is not a photo. And you can't tell that they are CGI. Either there's two things wrong with you. You are either retarded or you are mentally deranged. You do not have control of your own mind. Your mind has been indoctrinated, it has been brainwashed, and you've been duped, and you still believe in Santa Claus and the upside down spinning Santa ball, which the Jesuits invented in 1542. Prior to 1542, every single culture, all our intelligent ancestors will be rolling in their graves knowing that their stupid progeny actually think they live on a spinning globe that people bow down to for their false ideology. Zoom up to Venus, zoom up to Mars, and you will see they are lights. They are stars. Hence all the intelligent pre-Copernican astrologers, Ptolemaic astrologers like myself, taught that all the planets are wandering stars. They are luminous bodies. Just as the Egyptians said, just as the Greeks and the Mayans and the Aztecs said, just as our intelligent ancestors said. If all the stars, as they say, in every constellation are all at different depths by millions of light years, how come for thousands and thousands and thousands of years of hurtling through the sky, there is no distortion, no difference in luminosity of stars? We're supposed to be flying at breakneck speeds through the galaxy, and yet the same boring stars keep turning over our flat, stationary, plain Earth forever and ever and ever and ever. So we are not moving. We're supposed to be traveling at, get this number in your head, 66,600 mile an hour, 666. That's how fast the Earth is orbiting. If you are a grotard, that's what you are. You are stupid. Stupid beyond your wildest imagination. That's why we have a horizon, because it's horizontal. That's why we have sea level, because the sea is level. It's not curving. You cannot call it sea level. You will call it sea curve.
That's why we have tectonic plates and not tectonic bowls, because those tectonic plates are just that, flat plates. Check out the Suez Canal, 120 miles, no curvature. It never overflows, it never drains. And to all those astrologers out there who think they are astrologers teaching heliocentrism, like Laura Eisenhower, the granddaughter of her grandfather, the president of the US, calling herself a heliocentric astrologer. No such thing exists. From a very young age, wondering why the heck did I land in the Eisenhower family. I was faced with the opportunity to go to Mars. Some people wonder, why the heck didn't you go to Mars? But my intuition told me, from really recalling a youth filled with a lot of insight about what I was here to do, was to not go anywhere. That is retarded. Laura, you are a false prophet. The line going from the AC to the DC is called the line of the earth, and it never moves. AC to DC, ascendant to descendant, that's called the line of the earth, according to the astrologers of ancient. And that never moves, proving that there is no movement of the earth calculated in any astrological chart reading that you do. You never account the movement or the position of the earth in relation to any of these planets, because it's that line of the earth which we call the horizon. Speaking of horizons. קחי מצלמה של ניקון פי אלף, תראי אותם זזים ומוארים. בלו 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 בלו. רוקדים. Can't go and explore over there. You can't go with your family and say, hey, we'll be back in a month. No, 73 miles, in my opinion, is the maximum you can go up before you hit the water. That's my opinion, but it seems like every weather balloon stops around that mile. So, yeah. and the GoPro fast rocket that someone sent up that went straight up, like we all would imagine that they would just go straight up to get to space, right? No, you got to do that. Yeah, you got to do this because you got to land your fucking ship because you don't want to scrape the water and blow up or something. So they sent them straight up, man. And it stops at around 73 miles. Sounds like water to me. Looks like water when you're zooming in on stars. Water blah, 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 behind the light. Everything, the moon, blah, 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 blah. It just, everything looks like water up there. So I'm going to call it water. But I wanted to give you my take on that second part of what you said, because I don't want you falling down that trap of people asking you, well, wouldn't you go up there if you could? You can't. That's one thing you have to understand. You can't, and they're never ever going to actually have a system in place for a rocket ship, which 99.9999% of them, in my opinion, no human beings are ever on those, ever. But let's just say that 0.1%, they're going to put someone in there. It ain't going to be you, and it ain't going to be your neighbor. It's going to be a Mason. They're going to be acting. That, man. I can't let you go down that in your mind. You can't go. It's impossible. It's an impossible thing. Again, I compare it to, well, if Santa came to pick you up, wouldn't you believe him then? It's like, come on, man. What are we talking about? So, you can't see curve from a plane. You can't see a curve from 23 miles up, Red Bull jump. You can't see a curve from 60, 70 miles up, where Branson was supposedly. So where's this curve? What are we talking about? Because most people in the street you walk up to will say, oh, I saw a curve out of an airplane. That's scientifically proven by even your priests that you worship. Not you, but them with the globe. They admit the same thing, but we're weird for saying there's no curve. Prove it. Prove the curve. You can't. It's impossible. Water doesn't bend. Water's always level. Water will always be level. The earth is more than 70% water. It's game over. If you're pretending to represent truth and you're someone from the outside coming in, paid to come in here and try to fuck with us, I'm not even worried about you. I don't even care about you. I don't even care who you are, because I know the universe and the creator is going to take care of you. So I don't, I don't live with any bad karma about it. I just keep doing me because I know the universe is protecting me, and they're on my side with my journey and my mission, and I'm never going to stop. תראי את הכוכבים רוקדים. יותר מזה, הכוכבים מסתובבים במסלול קבוע, כל הזמן, שנים על גב. Thing is, we have technology that is outrunning their lies. Now we have time lapse. Ooh, imagine that. We have time lapse where we can point at the sky, and year after year, day after day, hour after hour, the sky's spinning.
Every day there should be different stars, random stars, in the sky if we are traveling at 650 million miles an hour, which is Mach 870,000. Do you really believe that every year we move through space at 5.5 trillion miles every year, and yet every year the same stars keep turning over our Earth? Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces, year after year after year, and yet none of those constellations distort, change shape, get brighter. There has never been, in recorded history, we have never seen any star get brighter or dimmer or any shape of those constellations which are still recognizable today as they were thousands of years ago. They never suffer any parallax or distortion. Polaris has never moved in all of recorded history. Point your camera up at Polaris and do a time lapse and watch God's perfect timepiece spin above you. And we move 5 trillion 694 million miles through space every year. Congratulations to you if you believe that. It's called education, indoctrination, and dumbing down. בטלסקופ ממש עם רזולוציה ממש טובה ועם גדלה ממש גדולה, לא ראיתי. כאילו אמרו לי זה נוגה וזה צדק, הסתכלתי, כאילו, אנשים רגילים, אין להם שום אינטרס, סתם. יש להם אינטרס, הם קיבלו הוראות. אוקיי. הם מאוד מגיבה ולהראות לאנשים דברים? כן. אנשים לומדים מגיל אפס בטעות, זה מה גדלנו בגיל 3 עם תוכניות של ילדים על לולי, שמולי, פולי, הראו שם כדור הארץ? תראי חיים יבין, את כל התוכניות שלו מה מאחוריו בצד שמאל, כדור מתגלגל, מה גדלנו? כל החיים תחמו אותנו בבית כלא, שמו אותנו, זה למה כשאני באתי לסיים היום את השאר עבודת האלוהים, אמרתי אני רוצה לדבר איתכם על זה ככה לפני פסח, שבאמת בפסח תבינו באיזה גלות אנחנו נמצאים רבותיי. אתם לא קולטים לאן אנחנו הולכים, אתם תראו שואה בקרוב, אתם תראו שואה, אתם תראו פה אנשים נעלמים בקרוב. המגפה הבאה כבר מוכנה, ביידן כבר מכין את המגפה הבאה. לא ימותו 10,000 אנשים, ימותו 100,000 איש, מיליון איש ימותו. מה זאת אומרת? יש בחירה לבן אדם. לא, אבל מי שביידן... לא הבנתי, מי שלוקח וקסין, יש לו בחירה. אנשים עמדו בתור ואמרו לו, אל תיקחו, ואל תיקחו, ואל תיקחו, והחליטו לקחת. והיום לא שמעו.